Don't move. Don't move. Look at me. Look at me. כן חברים, זה הבחור שהרג את דניאל פה. דניאל שלנו פה, מת. רגע, אני ארוג את הזומבר בסך הזה. אנחנו כבר השגנו את רוב הציוד. זה דניאל החמוד שלנו, רואים את החבילה שלו. כן כן. ובהמשך אנחנו נבוא עם עוד ציוד, עוד דברים. תשארו איתנו. שלום לכולם וטוב שחזרתם אלינו לצ'אנל שלנו. כאן ניר וזה דניאל ממולי ואנחנו כאן בעמדת הלייק שלנו. אנחנו כמו שאתם רואים בצורת הלייק שלנו, מה אנחנו מנסים לרמוז לכם בעצם? תעשו לייק, זה עוזר לנו לגדול, להתפתח, לפרוח ורק להביא לכם עוד סרטונים כיפים ומעניינים. כן, אצלנו לא, אנחנו לא פורחים מפירות, אנחנו פורחים מלייקים. סאבי, מה כל מה שבא ליד. כן. טוב, כמו שאתם רואים אנחנו די מצוידים היטב, הסברה מלאה. אוכל, דניאל יש לו איזה 20 פחיות מאיזה רוסי אחד שהביא לו. מזל שאני יודע רוסית. כן, דניאל גם רוסי דרך אגב. אנחנו, כמו שאתם יכולים לראות, שהראיתי לכם, יותר נכון להגיד, בתחילת הסרטון, הרגתי מישהו שהרג את דניאל בעצם, ושם ראיתם גם את החבילה של דניאל אחרי שהוא מת. אז לקחתי לו את כל הדברים, ודניאל גם מצא בדרך כמה דברים. כן, וגם מהאיש ההוא שהביא לי. אתם רואים פה מאחורינו, זה מקום שאנחנו פעם ראשונה אצלו. אנחנו היינו שם, ממש רחוק, ובצבץ לנו האי הזה מרחוק. בצבץ, בוצבץ, מלשון בצבץ. אז באתי לדניאל, אמרתי לו, דניאל, תסתכל, אי פרנמי. מה זה פרנמי? אי מגניב. אמרתי לו, בוא נבדוק. הוא אמר, אוקיי, והנה, הולכים לבדוק. וגם מצאנו מפה לא מזמן. נסביר להם תוך כדי. כן. אתם רואים זה הגשר הממלכתי שלנו בין ים ליבשה, יבשושה. יבשושה, תבדוק בגוגל, אני גלגלתי את זה ויצא לי יבשושה. יבשה. דניאל, אתה רוצה להתחיל עם החוויות שלך עוד פעם? יבשה. אנחנו בילדות שיחקנו יבשה, לא יבשה. אז לא היה לך ילדות. אין לי מה להגיד לך. מה זה יבשה? איפה למדת? עברית שפה קשה, אני רוצה להבין. כן. מה? ים ויבשה. אשכרה יש פה בתים, מה זה? כן. למה יש פה בית? כן, אני רואה. ים ויבשה. למה נדפוק פה בית? יש פה גם בקתה. כן. אז הכינו פה לחתולות, כל מיני חרטות כאלה. פתח את הקקה. וואי, יש פה כובע תמיד טוב. כובע בנאי, בובה בנאי. כן. כפפות של ארסים. בוא נצא מהמקום הזה. יבשה. יבשושה. יבשה. אתה רוצה לך גוגל, טוב? נוותר. בוא... כן, אבל איך ים ויבשה יצא יבשושה? יש פה גם משהו, יש פה עוד בית. יש פה עוד בית על הים. כן, בית. שהשקיעו בו. למה הדלת פה פתוחה? מטריד. מישהו כנראה היה פה. בכללי אין פה כלום. יש פה כובע מרחף. יש פה מכנסיים. יש פה כובע מרחף. ויש פה משהו לישון עליו. ולמה עדיין יש פה כובע מרחף? לא יודע, יאללה, זה הכרית שלי. זהו. אאוץ', זו נראה מירה כואבת. תסתכלו, אין איזה נפח. הם סתם שמו בד של הפוזה. ודניאל עכשיו מרחף לנו פה באוויר. רואים איזה יפה עם הכובע, הוא משתלב. אני תקוע. קום מהמיטה הזאת לפני שכואב לי רק מלראות אותך יושב עליה. הנה, יש לנו פה עוד משהו לשנה. זה דוב. זה פרה בתסבוכים, אתה רוצה לבדוק אותי, תקלגל. זה כמו יבשה, זה יבשושה. זה יבשה. יבשושה, שגע אותי. יודעים מה? צופים, חברים שלנו יקרים. אתם, תגידו לנו או יבשה או יבשושה. וגם מה זה הדבר הזה פה על הרצפה. כן, זה גם מעניין. או פרה, או דוב נמלים שאכל קרציות כל החיים שלו. או שדוב וואי, זה מוכר לי. דוב ששוכב על... אני יודע. נשפך להם פה חלב, הם בחרו ושמו על זה דוב. יש מצב. אוקיי, זה מוכר לי הדבר הזה. פה חבר שלי יקר מהגן, סנטה קלאוס החמוד. ירד פה.
התחת נתקע. מה זה דפק דיאטה? וואלה נחמד, סיפורי ילדות. יש פה עוד דבר מגניב, מה זה אמור להיות? יש גם סמל של חברה, יש גם סמל של חברה, בואו נראה את זה לצופים הנחמדים שלנו. זה סוג של עץ? אני יותר בכיוון של סנאי, סנאי לפי דעתי זה. אני יותר בכיוון של אגוז נשבר. איך הגעת לאגוז? לא יודע, לא רואה זה טוב. אפילו לא קרוב לאגוז. זה דומה לעץ. בוא נראו. ומה זה המבנה הזה שיש לזה? יש לזה כאילו מחובר לזה גז. זה נראה לי אבל מקרר. זה צריך להיות- מקרר, כספת וגז. כן, מחממים במקרר. אני עדיין ומה זה סמוכים השעון מה זה הזה? הסמל הזה. ומה זה השעון הזה? תסתכלו. זה התיאורים, זה הזנב של הסנאי. זה היד הקטנה שלו. פה זה היד הקטנה שלו, זה הראש. ופה זה הפאה שלו. ומה זה הדבר הזה השבור זה באמצע? הפאה שלו. זה נפל שהיה קטן. תגידו לנו בתגובות מה נראה לכם שזה. ומה זה השעון הזה? וואו, גם למה אני הוא לא רוצה דבר זז? כזה. השעון הזה לא זז. ואיפה הציפור? טוב, אני רוצה שתגידי מה המפגר. מי המפגר שתכנן את אוי. הבית הזה? ציפור, ציפור. לא אכפת לי אני מה... מחכה בוא לציפור. תגידי מי המטומטם שתכנן את הבית הזה ושם ארון באמצע העולם. זה אם יבואו מחבלים אז הוא ישים את זה ישר על הדלת. רגע. בוא מה הוא עשה? תסתכל. הוא בא, נכנס לבית. בית. בוא נדפוק ארון בכניסה, למה לא? ותראה, בן אדם הנה, סמוט. כיסא לשבת עליו. זה כיסא של פעם, זה סטייל. הנה, אתה רואה? זה ככה הולך. ככה יושבים. כן, אנשים פעם עמד ולא רצו שיראו את זה. זה... בוא נמשיך, הבית הזה עושה סיוטים זה. אז חבר'ה, אנחנו ממשיכים במסענו בים מסתורין, לעוד בקתה מלחיצה שכזאת, שיש את הגשר על היוסטור. חכו לנו. שאני לא רואה כלום בתוך הבית, כאילו אין לו קיר מהצד השני. אין איזה קיר מהצד השני, הסתכל טוב. כבר נבין מזה, מה זה? כאילו, ויש ים בצד השני, זה קצת זה נורא מים, מוזר. אחוזת מים. לא, זה חנייה. חניית צירות. בטח. יש שם משהו למעלה. אני אלך לבדוק. כן, חבר'ה. זה... אתה לא תאמין מה מצאתי. מפה. כן, חבר'ה, תסתכלו פה מה יש לנו פה. זה מפה מגניבון לנו לה. כן. מי שם מפה באמצע חניית צירות? שמע, בוא אני אסביר לך מה קרה. היה פה בן אדם. עשה חנייה. חנייה יש לנו חנייה, נכון? כן. עשה קומה שנייה מטר על מטר. עשה גג, יש לנו גג? יש לנו גם, באמצע, אתה יודע, יבשו שם. יום יבשו בשעה. שם, תשגע אותי. אז יום בשעה. בקיצר, עמד על יבשו שם. היה לו מפה בכיס. מה הוא יעשה איתם? יזרוק. יזרוק אותה. בדיוק. שמע, זה דבר פילוסופי. הוא השאיר פה חותמת, אתה מבין? איפה? שם, הוא שם את המפה, זה החותמת שלו, תפנים. אני גם משאיר פה חותמת. איפה הבקתת אונס יאללה. שלנו? מה שחושבים על זה, זה אשכרה בקתת אונס. בתכלס כן. יש ציפור באוויר. מזל שיש לי סנייפר, נוריד אותה. לא, עזוב אותה, מסכנה. אחרי זה נעשה בדיקת זומבים. מה עם הציפור זומבית? לך תדע. הנה הבקתת אונס הנחמדה שלנו. יאללה, תשאיר שם אתם יודעים חותמת. שגם אפשר לכתוב במפות? כן. הנה בוא, אז נגיד הנה אנחנו פה, שייתנו אתם רואים לנו אנחנו סאב. פה. זה הבקתת אונס הנחמדה שלנו. יאללה, תרשום שיתנו לנו רוצים סאב. פעמיים. סאב טו יוניק גיימינג שמעתי לא. ירייה. ניר. שמעתי ירייה, ניר. זה הירייה של מאוזין. אהודי. אני משאיר פה חותמת ואף אחד, אני לא כמו כלב, אני לא משתין, אני משאיר מפה. אני באמת מסתכל. חבר'ה, הנה המפה מסביב. הנחמדה שלנו. כל אחד שעובר פה באזור יכול לבוא לקחת את המפה, נפרסם לחבריו, אפילו נסגור לכם את הדלת ברומנטיות. כן. איפה אתה, דניאל? אני הסתכלתי אם יש שם מישהו, כי שמעתי ירייה. הנה אתה. הנה פה. בוא נעשה סיור קטן. איך זה שהעשבים יותר גדולים מהשחקן שלי? יש כאלה, יש כזה ליד הבית שלי בערך. עוד חוויות מפי דניאל, חברים. בסוף אתה תכתוב כן, אם אתם רוצים... רק בפרק השלישי.
אם אתם רוצים עוד חוויות, תרשמו לי בתגובות, ואם אתם רוצים שנעשה משהו, נעלה משחק או משהו כזה, או חוויות ממני פשוט. אנחנו תמיד פה בשבילם, הם יודעים את זה, החמודים האלה. כן, פשוט תרשמו לנו בתגובה, ואולי זה אמור אחרי להיות זה שיח או עץ הדבר הזה? תסביר לי. זה עץ שגודל לו. איי איי איי. לא רוצה לדעת מה עבר על יוצר משחק. ראיתי כאלה על בית. דניאל, אני לא יודע איפה אתה גר, אני לא רוצה לדעת איפה אתה גר, לא רוצה חוויות מהבית, תשאיר אותם לאמא. תודה, אוהב ניר. לא, קודם זה היה שם פח כזה ענק, ואחרי זה ניקו הכל ושמו עשבים כאלה, וגם... בטח, בא מנקה פח. לא צריך את הפח, מה נשים? עץ וגודל אדם. לא, באמת אי אפשר כבר לעבור שם, יש כזה מין כזה ג'ונגל של עשבים. כן, אהבתי איך שהם עשו את הים, באמת זה מושקע, חייב להגיד. אתה רוצה ללכת לשחות? לוותר על התענוג. אתם לא רוצים לדעת מה קרה לנו כשניסינו לשחות. אני נכנסתי למים בתומי, ניסיתי לשחות דרך, תיאורים הדרך הזאת, ניסיתי לשחות. כל האייטמים שלי נפלו לתוך המים. אבל זה היה בא, כאילו, זה לא בין. נכנסנו מהסרבר, הכל חזר כמו חדש. כן. טוב, אז עשינו עיקוף קטן. הגיע הזמן לבדיקת זומבים, לא? כן, בכללי כן. יאללה, תגיד לי מתי נעשה את זה ביחד. משהו אגדי. ולא, זה לא הנשק שעל הגבי. אני יודע על מה אתה מתכוון, כשאתה מחזיק את האקדח הזה. אתם רואים את המשתיק קול הנחמד הזה פה? המשתיק הכי טוב בעולם. כן, כן, שמעתם נכון, משתיק בהכחשה. הוא לא באמת משתיק. אין פה שום משתיקה. אני שומע אותו יותר חזק מרגיל. המאוזין שלי יותר חלש, שמע. זה, לא יודע אם זה אמור להיות משתיק, מגביר, אין, אני יודע. טוב, זומבים אני מניח שאין פה. לא. לפחות מי שירד הירייה הוא כבר לא יתקרב לפה. בתכלס. פגעתי הרגע במישהו. ראיתי משהו נופל כשיריתי. בטח זה זומבי. כנראה זומבי. אתה בטוח? ראיתי משהו שחור כזה נופל שם, אולי זה היה איזשהו שיח שפשוט כאילו עשה טקסטורה. בטח שיחים כל היום נופלים. לא, כנראה הוא עשה אבדית לטקסטורה או משהו. חבר'ה, אתם רואים את העיר הנחמדה הזאת מולנו? שם זה אזור הנמל. אתם יודעים איזה הפתעה מחכה לכם בנמל? זה לא אורבו. אני ודניאל באנו מהאזור שם. רחוק, ועברנו בנמל במקרה נעים ונחמד. רגע, שנייה, יש לי שאלה, זה לא אורבו. זה נראה על קורבו, זה משהו, זה שם רוסי הנערף. בקיצר... היום כשדיברתי איתו, הוא כזה אמר לי בוא נלך לאיזה עיר, משהו קרניצ'וב, משהו כזה. אז בקיצר, אני כזה הולך, אני לא מבין לאן הוא מוביל אותי. בסוף אני בא לעיר ממש תמונה דברים בקיצר. בקיצר, כל מקום שיש שם מסובך, לכו על זה. כן, בדיוק. אתה קטעת אותי באמצע המשפט שלי, אתה שמת לב? סליחה. אז שם, באזור נחמד זה, אתם רואים? אז יש שם משהו נדיר שרק באמזונס רואים. זומבים גנגסטרים. לקטות זה טוב. כן, כן, שמעתם נכון. זומבים שהם גנגסטרים. יש פה זומבי. אז כן, אנחנו אומרים שם, מה לעזאזל? הזומבי עובר מתחת למים. לא, הוא גם הולך, הנה, הוא הולך לו בסבבה. אתם רואים עוד זומבי גנגסטר. תסתכלו איך הוא הולך עם הידיים. למה? רואים את זה. הם רואים הידיים. כן, הם הולכים כזה בעיתים טוב. תדגים להם. הם הולכים ככה עם הידיים למעלה. אבל עם הידיים מקדימה, כמו גנגסטרים. כאילו יש להם את כל העולם שלהם. הנה עוד אחד מתקרב. ועוברים לידם. עוברים לידם. איפה הוא? אז בקיצר, הם הולכים לך עם ידיים ככה. הם רואים אותך, הם לא יתקפו אותך. אבל אם הם קלטו אותך, הנה, לא, זהו לא רצה. הוא תכף ילך. שלא. לא, הוא מתקרב, תהרוג אותו. אז בקיצר, הוא ככה. אנחנו הלך בפוזה. הוא בא עם הידיים שלו בפוזה שלו, הוא לא שם עלינו פס. עוברים לידו, עושים לו זין, עושים לו הכל, כלום. ואחרי זה 20 דקות, אתם רואים אותו בפוזה הוא פתאום קולט אותנו. מה הוא עושה? נכנס קונג-פו פנדה. ככה, מתקפל לנו קונג-פו פנדה. לא תגיד הוא קופץ עליך. הוא בא, סורק את השטח 7 דקות, מסתכל לכל כיוון, אחרי זה הוא רואה אותך איכשהו שאתה מול העיניים שלו עושה לו זין.
הוא יקפוץ על האוויר, ואחרי זה ירוץ אחריך. זה זומבים על רמה, אני כבר אמרתי לכם בפרק הקודם איך שהם התאבדו, זה זומבים על קלאסה. זה לא זומבים שרואים בכל מקום. גנגסטה זומבי. חבר'ה, יש פה המון מילים של זומבים. זומביות. יש פה הכל. חבל הרגת אותו, יאללה וואלי, אחלה הליכה, מקווה שראיתם. מקסימום תעשה זום בעריכה. זה משהו נחמד. טוב, חבר'ה, תעשה כזה אל slow motion תשכחו, וזה. המפה שלנו פה. אנחנו רוצים שתבואו, תתנו אותה לאנשים, תהיו נחמדים, לא כמונו. אתם תמיד מוזמנים לבוא לפה, להעלות לנו, ואל תשכחו להגיד לנו מה אתם חושבים שזה הסמל, השטיח המוזר, ומה עוד אמרנו? סמל, השטיח המוזר, שכחנו משהו? ומה זה הדבר עצמו עם הסמל? מה הוא בעצם? תנור, כל דבר שעולה לכם בראש, פלטה לשבת, הכל יכול להיות. טוב, אז בוא לפה דניאל, איפה אתה? בוא נגיד להם שרדום ביפה. אני רושם על המפה. גם אתה רושם? הנה חבר'ה, 2 מפות. כן. זה, ספרו לאמא, ספרו לאבא. לא, אבל אני משאיר אותה עליי, וכאילו, אני אומר, כאילו, מי שהורג אותי, אני פשוט אומר לו, יו, you killed me, so sub me on מספיק YouTube. טוב, בוא נגיד להם, אתה גם שמעת את זה? שמעתי ירייה. מה? לא, זה הגשם. אוקיי. לא, האמת אני שומע יריות משם כל הזמן, אבל לא יודע מי זה. ממש. טוב, חבר'ה, אנחנו מחר נתראה בעזרת השם בעוד פרק.